ערב טוב לכל הצופים. שמי שמעון שר, שופט בדימוס של בית משפט השלום בחיפה, וכיום עורך דין, בורר ומגשר, אשר עושה את עבודתו במסגרת משרד פרטי ומכון גישור, אשר נמצא במסגרת המשרד עצמו. מטרת הדברים אשר ברצוני לומר בקטע אשר מובא בפניכם הוא להדגיש את ההיבטים השונים של פתרון הקונפליקטים אשר קיימים בין בני אדם. בני אדם בהגדרתם המשפטית, זה אומר גם חברות, שותפויות וכיוצא באלה גופים אשר מוגדרים כאישיות משפטית. הדרכים לפתרון קונפליקטים הן דרכים רבות. הידוע מכולם הוא כמובן הפתרון דרך בית המשפט, עליו אין בכוונתי כרגע להרחיב. מצאתי לנכון להדגיש וליתן יתר תשומת לב לסוגיות אשר מתעוררות במסגרת הדיונים אשר מתנהלים בבוררויות, פישור וגישור, וההבדלים הגדולים מאוד בין כל אחד מהגישות האלה. ישאל מתבונן מדוע אני סבור שהדבר הזה צריך לבוא ולעשות. הגעתי למסקנה אחרי ניסיון רב של שנים שקיימת בעיה בהבנת הדרכים האלטרנטיביות וההבחנה ביניהם. כולן משום מה נתפסות כדרכים אשר יש בהן משום פשרה, משום ויתור, משום מצב שבו אחד מנצח ואחד מפסיד. ורוצה אני לומר בדברים הבאים שאומר, שהדברים הם לא כפי שמצטיירים בידי או בעיני האדם אשר בא להתדיין בבית משפט, ולפיכך יושב אני פה לפניכם ומעביר את המסר אשר אני סבור שחייב להיות בפני כל אדם, וטרם הוא מחליט כיצד לנהוג בהתנהלותו בפתרון קונפליקטים. הליך הבוררות הוא הליך אשר מאוד דומה להליך בארצות הברית, למרות שגם שם קיים הליך בוררות, והוא מה שנקרא משפט פרטי. לוקחים להם המתדיינים אדם צד ג', אם זה משפטן, אם זה אדם שהוא מומחה בתחום בעיה מקצועית כזו או אחרת, פורסים בפניו את הטענות, ואותו בורר על פי חוק הבוררות או על פי הסכם בוררות בין הצדדים מוסר את פסק הבורר, ובזה למעשה נסיים את חלקו במחלוקת. זהו תהליך אדברסרי, המילה אדברסרי מצריכה אולי איזושהי פרשנות, הכוונה היא ישחקו האנשים בפניי, ייתנו את המידע, ואני הוא זה שאחליט בסופו של דבר מהו הפתרון הנכון. זהו סוג ההליך. ההליך הזה אמנם הוא הליך, אני סבור שהוא הליך טוב, הליך יעיל והליך מהיר, אם אנשים באים כמובן בעמדה שהיא עמדה פתוחה ומוכנים לקבל את עמדתו של מי שמבין בדברים יותר מהם בדרך כלל, וכמובן המהירות. אם ההליך לא מתארך יתר על המידה, גם ההיבט הכספי יש לו משמעות, ואם הוא מתארך אז כמובן שלאנשים לפעמים שווה לשלם יותר אולי כסף מאשר בהליך בית משפט, אבל לקבל את התוצאה בהליך מהיר יותר.
זהו הליך הבוררות בקצרה, נכתבו עליו מאות ואלפי ספרים ונוקטים בו כמובן במקומות מסוימים כהליך שהוא הליך חובה. במקרה שלנו רציתי רק להטיל זרקור או אפילו פנס קטן לבוא ולהסביר מהו הליך זה. הליך הפישור הוא הליך שרבים נוטים לבלבל אותו עם כל מיני הליכים אחרים, ביניהם הליך הגישור שעליו נדבר בהמשך. הליך הפישור למעשה כשמו כן הוא פשרה. הליך הפישור יכול לבוא מכוח הוראת חוק של בית המשפט, יכולים הצדדים להסמיך את בית המשפט על פי סעיף 79א לחוק בתי המשפט, על פי סעיף 4ג לחוק בתי המשפט כאשר מדובר בתאונת דרכים, ולתת לו את החומר, לטעון בפניו, לסכם, ובית המשפט בסופו של דבר נותן פסק דין קצר, ברוב המקרים גם לא מנומק, כמובן שבהתאם לדין אין חובת נימוק, והצדדים עצמם יוצאים עם פסק דין אשר בסופו של יום מסיים את הסכסוך ביניהם. בדרך כלל ההליך ננקט בתביעות שאינן תביעות גדולות, כדי שעורכי הדין פשוט יסברו שהם לא מסכנים את הלקוחות שלהם סיכון גדול מדי. זהו הליך שמשום מה נתפס כהליך דומה להליך הגישור, ולא היא. וכאן למעשה המהות והתמצית של הדברים שברצוני לומר. הליך הגישור שונה מהליך הבוררות והליך הפישור שוני רב. השוני המרכזי והגדול ביותר הוא שלמעשה לא מדובר בפשרה ולא מדובר במצב שבו צד ג' קובע לצדדים את התוצאה של פסק הדין, או פסק הגישור שמקבל תוקף של פסק דין. ומדוע? ראשית, מדובר בהליך שהוא הליך וולונטרי. זה אומר, הצדדים מסכימים לפני דיון, אחרי דיון, במהלך דיון, או בכל שלב שבו הם נמצאים בסכסוך ביניהם, לגשת למגשר שהוסמך לכך, ולהביא בפניו את דבריהם. לאחר מכן, העובדה השנייה והחשובה ביותר, מדובר בהליך שהוא הליך יחסית קצר מאוד, הרבה יותר קצר מאשר הליכים אחרים. שלישית, מדובר בהליך שהוא הליך חסוי וסודי, כך שבמידה וההליך נכשל, אין אפשרות לבוא ולהשתמש בדברים שנאמרו בו בכל דרך שהיא. והדבר האחרון והחשוב לא פחות להרבה מאוד אנשים הוא הנושא של המהירות וההיבט הכספי, כמו שדיברתי על ההליכים אחרים. הליך הגישור בדרך כלל הוא לא זול, אבל בוודאי הוא לא יקר אם נבחן את ההליך עצמו יחסית לפרק הזמן שבו הוא מתנהל. המגשר טוב והצדדים שמגיעים עם ראש פתוח ובהליך שבו הם מבקשים לסיים את המחלוקת ביניהם, יכולים לעשות זאת במהירות רבה מאוד ובצורה נעימה מאוד, כאשר התוצאה בסופו של דבר היא תוצאה, וכאן הדגש שבדגשים, התוצאה היא התוצאה של האינטרסים שלהם. הווה אומר, לא האינטרס של המגשר, לא האינטרס של צד ג' אחר, אין הכתבה של תוצאה, אלא כל צד דואג לאינטרסים שלו, וכאשר יוצרים מצב של, בוא נאמר, זהות אינטרסים, או אינטרסים אשר יכולים לדור זה ליד זה, מגיע פתרון שהוא פתרון של הצדדים. ותמיד תמהתי מדוע אנשים כל כך חוששים מההליך הגישור. הנטייה של עורכי הדין וצדדים להגיע לגישור היא לפעמים לא מובנת לי. אני גם כאשר הייתי עורך דין וגם כאשר אני כיהנתי כשופט, אני
ראיתי שהצדדים אינם מבינים מהו למעשה הליך הגישור. והתפיסה הזו של הליך שלמעשה יש בו משום איזה כפייה כלשהי, היא טעות ביסודה. מדובר כמובן בהליך, כמו שציינתי, הליך וולונטרי, הליך מהיר, הליך שאם הצדדים אלא אם יש להם חלילה איזושהי בעיה פתולוגית כלשהי, הוא הליך שבסופו של דבר אמור להתנהל בצורה נעימה, בצורה שהצדדים עצמם יכולים לבוא ולשפוך את ליבם, והתוצאות בדרך כלל הן תוצאות טובות. החשוב הוא שהגישור עצמו הוא מתנהל על פי אופיו של המגשר, אופיים של האנשים, אין לו יש מספר, אומנם תקנות שמדגישות, אבל הן יותר בהיבט האתי, את הדרך שבה אמור הליך להתברר. אבל ההליך עצמו מתברר בסופו של דבר על פי, כפי שציינתי, האנשים המעורבים, המגשר המעורב, סוג הסכסוך, ואין סוג של סכסוך שלא ניתן לפתרון גישור. אומר לכם שאנחנו בדרך כלל, ובטח מי שצופה כאן כרגע, מתעניין בהליכים האזרחיים, ההליכים הנזיקיים, ההליכים המסחריים, אולי הליכים מנהליים, אבל כשופט אני גם ניהלתי גישורים במסגרת הליכים פליליים. והדבר אפילו הצליח. כל אלה מביאים אותי למסקנה מאוד חשובה שאני רוצה להעביר לכם כמסר. המסר הוא לא מתוך איזה שהם אינטרסים כלכליים גרידא, אלא מתוך אינטרס לבוא ולנסות להטמיע את הגישה הזו, שהיא גישה לדעתי שחוסכת בעיות, פותרת את הקונפליקט כולו, ולא דווקא מה שמצוין בכתבי הטענות, אלא הרבה מעבר לכך. לפעמים הפתרון הוא ללא שום קשר להליך שמצוין במסגרת כתבי הטענות, והצדדים יוצאים במצב של מה שהגדרתי, או מה שמוגדר בספרות, כ-win-win situation, הווה אומר, כל צד מנצח. אין צד שמנצח וצד שמפסיד. ניתן כמובן לבוא ולחשוב שאדם יצא מרוצה בדרך כזו או אחרת לעתים, אבל מעולם ולעולם לא ייווצר מצב שבו יכפה עליו או יכפה עליו פתרון אשר הוא לא רוצה לו. כל אדם יכול לקום בכל שלב שהוא להגיד, אני לא רוצה להמשיך בהליך הגישור, המגשר ינסה לברר אולי מדוע, אם יש איזושהי בעיה, אבל אם ישתכנע שלמעשה האדם אינו מעוניין בנושא הזה, אז, או בפתרון שנוצר, אז בוודאי התשובה שתהיה שההליך כשל ואיש איש לביתו. המקרים האלה הם יחסית מקרים מועטים, ואני סבור שהדרך שבה אני מציע לצעוד היא הדרך הטובה ביותר. אני מקווה שהצלחתי להבהיר ולו במעט את הגישה שלי, ואני מאחל לכל מי שיבחר בהצלחה, ומי שלא יבחר כמובן מוזמן להתנסות בפעם מהפעמים שהוא יזקק לה, ושיהיה בהצלחה. תודה רבה וערב טוב.